שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום שני, הראשון ליולי 2019, ואנחנו עם מניה בשבוע, ניתוח של מניה אחת או יותר, מתוך הסקירה על מניות מישראל והסקירה על מניות מארצות הברית, כפי שנשלחות למינויים בימים ראשון ושני. בואו נעבור לדוח חוזק ועוצמת מניות, ולהקדמה, הסבר על התנהלות הדו"ח. מי שוותיק יכול לדלג על כך. ובהמשך ניתוח של שתי מניות. בואו נעבור להקדמה. על המסך אנחנו רואים את הדף הראשי של פורטל המינויים באינטרנט. מכאן אני יכול לבחור להיכנס לאחד מחמשת הקבצים שאתם מקבלים בכל בוקר. היום אנחנו עוסקים בארצות הברית, לכן אני אפתח את קובץ ארצות הברית יומי, ומיד אנחנו נקבל על המסך את רשימת המניות שכרגע הגיעו לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת. שלב אחד, TOT חיובי, אומר שהמניה יורדת, ובסופו של דבר יוצרת שפל חדש, כשמצב TOT מוגדר כמצב קיצון ייחודי, שמעלה את הסבירות לפניית פרסה כלפי מעלה. באותה מידה, אם אנחנו מסתכלים על שלב אחד, TOT שלילי, המניה פשוט עולה ללא הפסקה ובסופו של דבר יוצרת שיא וברגע שמגיעה למצב TOT ההסתברות כאן קבועה מאוד שהמניה תעשה את פניית הפרסה כלפי מטה. זהו שלב אחד, זה הרגל השמאלית. מכאן אנחנו למעשה עוברים לשלב 2, המניה עוברת לשלב 2. שלב 2 מוגדר במקרה של ספורט uh, חיובי כמניה שיורדת שוב פעם לעבר אותה רמה של שלב אחד, ומכאן יש סיכוי לעשות פניית פרסה כלפי מעלה, בהסתמך על שני דברים: אחד, המניה יצרה תמיכה עם השפל הקודם, דהיינו עם רגל שמאל של שלב אחד, והדבר השני, המניה נמצאת במצב קיצון, היא לא חייבת להיות במצב של TOT. במקרה של שלב 2 support שלילי, המניה חוזרת לעלות, יוצרת תקרה כפולה עם רגל שמאל של שלב אחד, ומכאן ישנה סבירות לעשות את פניית הפרסה כלפי מטה. שני השלבים האלו, אלו שלבים מסוכנים כנגד המגמה, ואינם מיועדים לסוחרי הסווינג, אלא למסחר קצר מאוד של יום עד מספר ימים. השלבים שלוש וארבע, אלו שלבים שמיועדים לכל מי שסוחר בסווינג, ורוצה למקסם ככל הניתן או להיכנס לתחנה עם המגמה השלטת שלב שלוש חיובי מגיע לאחר יצירת אותה רגל אה, ימנית של שלב שתיים ופריצה של השיא הקודם יוצרת את שלב שלוש. שלב שלוש שלילי המניה שוברת את השפל הקודם ויוצרת מגמה יורדת. שלב ארבע הוא למעשה חזרה לעבר אותה רמה של שלב שלוש ובודקת אותה כרמת התנגדות. כל המניות שנמצאות כאן אלו מניות שכבר עברו סינון, סך הכל יש לנו כ-2000 מניות בתוך הדאטאבס מתוך 7,800 מניות ותעודות סל שקיימות בבורסות ארצות הברית. המיון כאן או הסינון נעשה על ידי שני פרמטרים, אחד המחיר מעל חמישה דולר שתיים, מחזור המסחר הממוצע היומי עומד על לפחות 500 אלף מניות ומעלה. עכשיו בואו נעבור לצפות במניות שהופיעו כמניות המתאימות לטווחים יותר ארוכים דרך שיטת איצ'ימוקו, מניות שקיבלו שישה איתותים מקסימליים לפי השיטה. בפעמים הקודמות גילינו את אפריקה נכסים ואת דלק רכב, בואו נעיף מבט בשתי המניות האלו, לפני שאנחנו ממשיכים לחפש מניות נוספות. זאת אפריקה נכסים, תראו איזה יופי של מהלך המניה הזאת עשתה, מאז שלמעשה מצאנו אותה דרך שיטת טיצ'ימוקו, אם אתם זוכרים. המניה הזאת טרם פרצה על הגרף, וכבר הופיעה בטבלה של שיטת טיצ'ימוקו עם שישה איתותים חיוביים שהם המקסימליים לפי השיטה. ברגע שהמניה הזאת פרצה כאן את רמת השיא זה למעשה היה האות להיכנס ולהתחבר לאחד מארבעת השלבים ובמקרה הזה לשלב מספר 3 כשהמנייה ממשיכה בימים הבאים אה, לעלות מרמת ה-10,380 ועד ה, אה, ה 11500 אלף היכן שהיא סגרה יש פה לפחות אה, 10% אחוז עלייה. עכשיו השאלה הנשאלת זה האם יש עוד כוח לאפריקה נכסים לעלות אה, מהנקודה שבה היא סגרה ביום חמישי בואו נסתכל על שלושת הממדים שלה אז אנחנו רואים שקודם כל בממדים הגדולים בהחלט יש לה עוד מה לתת היא עוד רחוקה ממצב של קיצון בממד הקצר בממד היומי אנחנו רואים שהיא נכנסה למצב של קיצון זה עדיין לא אוברבוט אקסטרים זה עדיין לא TOT זאת אומרת המניה עוד יכולה להמשיך ולעלות אבל צריך להקרא בחשבון שאת הפוטנציאל לפחות מהנקודה הזאת שהיא פרצה ועד לנקודה הנוכחית היא כבר מיצתה. לדעתי זה פשוט לא יהיה נבון כרגע להיכנס בנקודה הזאת אלא צריך להמתין לאיזשהו תיקון של המניה ורק לאחר מכן כמובן שקודם תשחרר את הלחץ ורק לאחר מכן אה, לחבור אליה אה, בשנית. ואם אנחנו מסתכלים על אפריקה נכסים בעיניים של value chart המחירון של המניות אז אפשר לראות שהמניה הזאת אכן הייתה כאן במצב של הרבה מעל השווי ההוגן שלה, עשתה כאן איזושהי עצירה קטנה, מה שקצת שחרר פה את הלחץ, אבל היא עדיין כרגע נחשבת מעל השווי ההוגן, וסביר להניח שעוד עלייה אחת כזאת, שבהחלט אפשרית גם היום, ואז היא תיכנס גם למצב אולי של אוברבוט אקסטרים לפי הקיצון, וגם למצב של הרבה מעל השווי ההוגן, מה שייתן לנו את האות לפניית הפרסה של המניה, כמובן לא בגלל שהיא פתאום נהייתה חלשה, אלא בגלל שהקונים באזור הזה נגמרו והמניה תרד לחפש קונים ברמות יותר נמוכות. בואו נסתכל על דלק רכב. המניה הבאה, מניה דלק רכב, אנחנו רואים שאכן המניה הזאת עשתה כאן עלייה יפה בימים האחרונים ומתקרבת כעת לתקרה כפולה, אפשר לראות את זה באזור הזה של 1,650, אם אני אקח את זה קצת אחורנית, אפשר לראות שיש לנו פה רמות קצת קצת יותר גבוהות מהרמה הזאת, האזור של ה-1,700, זאת תהיה הרמה הכי חשובה שאם תיפרץ, סביר להניח שאנחנו נראה דלק רכב אה, טסה למעלה על כל הגירת האנרגיה של החודשים האחרונים. בכל מקרה, כרגע דלק רכב בהחלט נראית מצוין, ומציאת המניה אה, דרך... אה, קובץ איצ'ימוקו בהחלט הצדיקה את עצמה. עכשיו בואו נחפש מניות נוספות אם יש לפי השיטה הזאת. אנחנו נעלה למעלה ונבחר כאן בשם הקובץ מניות ישראל לפי שיטת איצ'ימוקו. נקבל כאן את כל הרשימה שכרגע נתגלתה מבין 470 המניות שנמצאות בדאטאביס מניות מישראל. נמיין לפי אסקור ואנחנו מחפשים שישה איתותים חיוביים, אין לנו מה לעשות כמובן עם שישה איתותים שליליים, שזה הצד ההפוך, דהיינו הצד של השורט, אני מחפש שישה איתותים חיוביים, יש לנו פה כמה מניות, אבל צריך להפעיל כמובן קודם כל סינון, נפח מסחר לצורך הדוגמה של מעל 100 אלף שח, סינון, וקיבלנו כאן את פריוריטק, מניבים, אלקטרון, דימרי, ואזורים. מבחינת מחזורי המסחר, נראה שכולם בסך הכל עם מחזורים סבירים. בואו נסתכל על המניות האלו. אנחנו מתחילים עם מניית אזורים, אז אפשר לראות שמניית אזורים קרובה מאוד למצב של פריצה, דהיינו שלב שלוש, היא יצרה כאן תקרה כפולה, יכול להיות שזה גם הפוך, שלב אחד שלב שתיים בכיוון ההופכי עוד כשאין כיוון הופכי אבל מבחינת שיטת איצ'ימוקו היא קיבלה כאן שישה איתותים דהיינו מניה למעקב אם אני יוריד את הקו הזה טיפה יותר למטה כאן אפשר לראות בהחלט שיש לנו שלב שלוש ברור של המגמה העולה מצד ימין עלייה מעל הרמה הזאת רמת 440 מן הסתם תהיה כבר דרגה הרבה יותר גבוהה של שלב שלוש כמו שאנחנו רואים אם אני אקח את זה אחורנית, ואז עם יעד אל הרמה הבאה, רמת השיא שנמצאת כאן באזור של 460. בואו נסתכל איך הגרף היומי משתלב עם יתר הממדים, וכמובן מה קורה מבחינת הקיצון. אז אפשר לראות קודם כל על הגרף החודשי, למה זאת מניה שאמורה להיות מניה לטווחים ארוכים אפשר לראות כאן את הגירת האנרגיה הכל כך ארוכה שלה ובהחלט עלייה מעל השיא של שש השנים האחרונות רמת ה-460 לערך תהווה שינוי מאוד מאוד מהותי בתנועה של המניה כלפי מעלה לכן די לכם לרשום רמת 460 באזורים רמה מאוד מאוד מאוד, מאוד חשובה מבחינת הקיצון יש לה הרבה מה לתת בדרך למעלה, גם בשבועי, גם בחודשי. בגרף היומי היא כבר נכנסה פה למצב של קיצון, יכול להיות שהיא תגיע שוב פעם אל רמת ה-C460, ואז כאן תבצע, ה... תבצע איזשהו דשדוש או תיקון כלפי מטה כדי לשחרר את הלחץ. מבחינת הכסף אנחנו רואים פה כניסה של כספים בימים האחרונים, זה לא רק נר אחד או מחזור אחד חד פעמי אנחנו רואים שהיה לזה המשכיות גם ביום שלאחר מכן זאת אומרת יש לנו פה שני נרות חזקים מאוד עם עוצמה חזקה ומחזורים מאוד מאוד גדולים בהחלט בשורה טובה וכמובן שאנחנו צריכים לחכות בסבלנות לא למהר בבורסה תהיה חכם לאו דווקא צודק בואו נעבור עכשיו לשלב שתיים שלילי כאן יש לנו 14 מניות, לא פחות מ-14 מניות, הייתי רוצה פה להחזיר את הסינון על מיליון מניות והייתי רוצה להחזיר גם את המחיר שיהיה מעל עשרה דולר ולראות שיש לנו כאן עדיין לא מעט מניות, 12 מניות, מה שאני אעשה, אני מעיין לפי ה-OBOS, אני רוצה את ה-OBOS הכי גבוה וכמובן אם יש אפשרות לתת לי גם יחס TPST, גבוה ככל הניתן. סך הכל אנחנו רואים שהמניה הראשונה היא פחות או יותר ביחס מצוין, 2.3% סטופ מול 8% TP, והמניה הזאת היא מניית פייסבוק. זאת אומרת, פייסבוק מועמדת כאן כמניה לשורט נגד המגמה, פייסבוק היא מגמת עלייה, אנחנו מדברים פה על נגד המגמה, בואו נסתכל עליה. זאת מניית פייסבוק, המניה נמצאת כאן, כמו שאנחנו רואים, כל האזור הזה שפה, אזור של תקרה כפולה, כאשר ראינו שהמניה כבר נמצאת במצב של קיצון, לכן כל פריצה של האזור הזה, האזור של המאה ה-98, תתברר בסופו של דבר כפריצת שווא. בואו נסתכל על פייסבוק בשלושת הממדים שלה, אז אפשר לראות שהיא בקיצון, היא בהחלט יכולה להמשיך. עד המאה ה-98, גם במאה ה-93, עד המאה ה-98 למשוך עד לשם ורק אז לעשות, אז למעשה גם יהיה לנו שלב 2 אה, מושלם ומפה היא יכולה לעשות את פנית הפרסה שלה כשהיא מגיעה למצב של אוברבוט אקסטרים. על הגרף השבועי היא נמצאת בחלק העליון כמו שאנחנו רואים עם התחלה של קיצון ואילו על הגרף החודשי סך הכל משוחרר מלחץ המעניין הוא שאת פייסבוק, ראינו אותו גם בניתוח שניתחתי אותה באזור של נובמבר-דצמבר שנה שעברה כמניה שהגיעה אל האישורת האחרונה של מגמת הירידה, אפשר היה לראות כאן כיצד היא ירדה בכל הממדים למצב של אוברסוד אקסטרים, לכן גם העלייה שבאה לאחר מכן מהאזור של המאה ה-25 דולר ועד לאזור של המאתיים אליה למעשה היא למעשה חוזרת בימים האחרונים בהחלט הייתה צפויה, בהחלט הייתה נכונה כשכעת היא כבר למעשה מגיעה אל הצד השני. זה היה הצד של האוברסון אקסטרים, לקח לה בערך חצי שנה והיא חוזרת למצב של אוברבוט, עדיין לא אוברבוט אקסטרים, זאת אומרת אנחנו מדברים כרגע רק על הגרף היומי, תיקון קטן, זה המהות של שלב 2 כרגע, נגד המגמה ביומי, ולאחר מכן המנה יכולה להמשיך הלאה אל עבר שיא כל הזמנים של האזור של 220, אולי אז היא תיכנס שוב פעם למצב של Overboard אקסטרים על כל הממדים. צריך להדגיש, מדובר כרגע רק על תיקון באופן זמני על הגרף היומי. זהו, עד כאן החלק השני של הסקירה השבועית, סקירה על מניות מארצות הברית. אם אתם לא מנויים ואתם רוצים לקבל את הסקירות ביום פרסומם, ימים ראשון ושני, כל מה שצריך לעשות הוא להירשם לחודש ניסיון בכתובת שמופיעה כעת על המסך ותוכלו כמובן לקבל את הדוח כל יום ולמצוא משם מניות שמתאימות לאחד מארבעת השלבים וגם כמובן לבדוק את המניות שנמצאות אצלכם בתיק האם הם הגיעו כעת לאיזשהו מצב של קיצון אז תודה שהצטרפתם אליי והמשך יום נפלא